שלום, שמי אלכסנדרה, אני מורה מתחילה בבית ספר יסודי דוד אלעזר, מלמדת כיתות א' ב' ג' בחינוך מיוחד ובחינוך רגיל. לפני שהפכתי להיות מורה, עסקתי שנים רבות כצלמת מקצועית. ערכתי וידאו וניהלתי רשתות חברתיות, תחומים שהתלמידים שלי מאוד נמשכים אליהם. בחרתי לשלב את העולם הזה בפרויקט למידה מבוססת פרויקטים, בו התלמידים מייצרים סרטוני וידאו חינוכיים, בהם הם גם לומדים וגם מלמדים בצורה מענה ומוחשית, ממש כמו בסרטוני טיק טוק. מטרת העל של הפרויקט הייתה להעלות את המוטיבציה של תלמידי חינוך רגיל וחינוך מיוחד, ללמוד את העברית והאנגלית, באמצעות שילוב חווייתי של צילום, משחק, דיבור ותנועה. מטרה נוספת שלהם הייתה זה לחזק ביטחון עצמי מול המצלמה ולתת להם תחושת הצלחה ושייכות. בגלל שהתלמידים שלי דוברי שפות זרות והעברית אינה שפתם שלהם, חלק מהפרויקט היה על עבודה על הטקסטים בעברית פשוטה, לצד סרטונים ללימוד ביטויים ומילים באנגלית. בשלבים הראשונים של הפרויקט שוחחנו על איך נראה סרטון טיק טוק מוצלח ומה הופך אותו למעניין, מצחיק או מלמד. בחרנו יחד את הנושאים ללימודים. לדוגמה, סרטון על כל אות באנגלית ומילים שמתחילות באותה אות. כדוגמה נוספת, אנחנו צילמנו את הסרטון על פורים. התלמידים בחרו את התסריט, תרגלו מול המצלמה, ואני ליוויתי אותם בצילום ועריכה. הילדים יודעים שברגע שהסרטון מוכן, אני אפרסם אותו בטיק טוק שלי, אבל רק אם הוא איכותי, ברור וחינוכי. התוצרים היו סרטונים באורך עד חצי דקה, בהם התלמידים מלמדים אות ומילים שמתחילות באותה אות. לדוגמה, אות M וכל המילים שבספר שמתחילות באות M. בחלק מהסרטונים הופיעו גם הילדים שלי, כדי להדגים ולהעצים את תחושת שייכות. התלמידים מאוד התרגשו לראות את הסרטונים בבית, והראו אותם למשפחה והחברים. שיתפתי את הצוות החינוכי בתוכניות שלי לצלם את התלמידים, וקיבלתי מההורים הסכמה לצילום ופרסום. התגובות היו נהלבות והילדים ביקשו עוד שיעורים כאלה. בנוסף, הסרטונים קידמו את הבית ספר והציגו גישה חדשנית ללמידה. במהלך הפרויקט שילבתי את הערכה מהצוות. נתתי לתלמידים משוב חיובי וממוקד. הם צפו בעצמם והביעו מה היו רוצים לשפר ומה אהבו. השתמשתי גם בערכה מקוונת עצמית. דרכה הם למדו להעריך את עצמם ולבנות ביטחון עצמי. התוצרים הסופיים הוערכו לפי קריטריונים שהצבנו יחד. בהירות הדיבור, הבנת התוכן, שימוש בשפה, שיתוף פעולה ומוכנות. הפרויקט גרם לתלמידים לפרוח, גם מבחינת שפה, גם מבחינת רגשות וגם טכנולוגית. אני גאה לראות איך תלמידים מחינוך רגיל ומחינוך מיוחד יוצרים תוכן עם ערך. זוהי רק התחלה, ואני מתכננת לשלב את הצילום כחלק קבוע מההוראה שלי.